אני מבקש להזמין אל הבמה כאן לדוקטור גיל מאור, הרב ישראל אברהם וחיים דיין. מטרה אחת, מתוך הבנה שהפרעת קשב יש לה היבטים מעולם הרפואה, עולם החינוך ועולם הטיפול, והבנה יותר חשובה היא איך אנחנו מחברים ומאגדים את הגורמים השונים למען הצלחתם של ילדינו ולאפשר להם את הסיכוי להתמודדות טובה יותר. ומבלי שנשתף פעולה עם שלושת הגורמים האלה, אנחנו עושים עבודה מאוד מאוד חלקית. אז זאת אחת המטרות של הכנס, באמת לאפשר את הקריאה של הבנה עמוקה יותר של השילוב המיטבי בין שלושת הגורמים. מטרה נוספת היא באמת גם לקרוא להורים וגם לעודד אותם שמתמודדים יום יום עם מציאות מורכבת, ויש לא מעט הורים בכנס הזה לפי הרישום, אבל גם להגיד להם שהם שותפים מאוד מאוד משמעותיים בהתפתחות של הילדים שלהם. ואת הזווית הזו אנחנו מקווה שבכנס הזה נעיר ונצא יותר מחוזקים. המטרה השלישית היא באמת להביא לקריאה משמעותית ורצינית לעולם החינוך, ששם באמת מתרחשת הדרמה. תלמידים נמצאים שעות רבות בתוך המערכת, ומהכנס הזה תצא קריאה להגיד להם בואו נתמקצע יותר, בואו נכיל יותר, ובמקביל גם להגיד לכם שאנחנו מצדיעים לכם על עבודה מורכבת וחשובה. עם הפתיחה שלי אני רוצה להתחיל ולהזמין את דוקטור גיל מאור. בבקשה. שלב ראשון, תום ציפיות, מה מצופה ממפגש כזה? ב-12 דקות, לא הרבה. אבל מה שאתם תזכרו מהיום הזה, בעיקר בלבול. כי תשמעו מידע, ותשמעו לפעמים דעות מנוגדות וסותרות. הדבר הכי חשוב שאתם תצאו מיום כזה, זה עם שאלות. לא עם תשובות, לא יהיו לכם תשובות. ואני מקווה את החלק השלישי של המפגש, שבדיוק אני מבזבז את החלק הראשון של המפגש שלי, אני מקווה שאת החלק השלישי של המפגש אני אמקד לאיזה שאלות אני מבקש מכם, הורים, מורים, יועצים, מנהלי תלמודי תורה, לשים לנגד עיניו איזשהו ילד ולשאול את השאלות האלו סביב הדברים שהוא ילמד היום. כל היום סביב השאלות האלו. אני מבקש מכם, אנשים יקרים, לחשוב על 2-3 תכונות שמאפיינות את אותו ילד עם הפרעת קשב. אשמח לשמוע קצת מהרעיונות שרצים פה. רעיונות רצות תנימי. כן. רוצים? רוצים, אז אם בסדר. כן. בלבול. בלבול, כן. מה? יכולת? ניהול. מה? גבוה. אוקיי, מה עוד? מוסחות גבוהה. מה? מוסחות גבוהה. מה עוד? אימפולסיביות. אימפולסיביות, יפה. יפה. נגעת במשהו שבדרך כלל לא נאמר. בדרך כלל אני שומע שהפרעת קשב את הקשיים, וכמובן שמתחבר להרצאה של כבוד הרב בתחילת המפגש, שמענו את הקטסטרופה שיכולה להיות בהפרעת קשב. אבל מאחר שהפרעת קשב היא תכונה, גם זה שאתם רואים שם, אתם לא רואים כלום, רק אני רואה. חבר'ה, זה לא מקרין. לא מקרין. אתם לא, זה לא, אתם עדיין על המסך הראשון. טכנולוגיה? לא משנה. בדרך כלל אני שומע כמה קשה, כמה זה לא עובד, כמה הם לא מרוכזים, הם לא מפוקסים, הם נמרצים, הם היפראקטיביים, הם מפריעים, אבל הם גם רגישים, והם גם בעלי תושייה, וגם יש להם סקרנות. והם חברותיים, והם ממציינים, והם יש להם לב זהב. אבל כל זה, לשבת בתלמוד תורה לא עוזר להם. אבל כדי להשתמש בדברים האלו, בתלמוד תורה, צריך להבין עם מה מתעסקים. צריך להבין מה זה. אז אני אנסה בצורה פשטנית לדבר על עובדות שמבוססות מחקר, מבוססות התנסות, מה מוסכם לגבי הפרעת קשב. ואחרי זה אני אעבור לשאלות, אני מקווה שעד אז יהיה לנו מסך.
הדבר הראשון, הפרעת קשב זו תכונה גנטית, תורשתית, קיצונית, שאומרת העולם מלא גירויים, הכל מעניין אותי. היא נגרמת בגלל כשל בתהליכי העברה עצביים בין מערכות עצביות במוח שאחראיות על הוויסות והבקרה שלנו. מה שקורה את האנשים עם הפרעת קשב, מערכת העצבים שלהם ריאקטיבית. מה זה אומר? יש להם רגישות גבוהה למידע ויכולת ניהול מאוד נמוכה של המידע. במטאפורה, זה כמו לנהוג במנוע של מכונית ברוץ עם ברקסים של אופניים. יש להם את היכולות של מהירות, של לרוץ קדימה, לפעול בצורה יעילה, ללכת רצה, ושאומרים לו עצור, הוא לא יודע לעשות את זה. אני יכול להשתמש במטאפורה של הרטמן, שאמר ש... לא מגיב. מה? אוקיי. רגע. מגיב שם. אוקיי, אז מגיב שם. מצוין. אז זה לא עובד. הבעיה שהפרעת קשב היא תכונה שקופה, לא רואים אותה. לא רואים את המוח נתקע, לא רואים את המוח. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים את המוח מנסה להתמודד עם הפרעת קשב. ואיך הוא יודע להתמודד עם הפרעת קשב? בשלוש צורות עיקריות. צורה ראשונה, לעשות את הכל יותר לאט. להאט את כל היכולות שלי. בכל הדברים האוטומטיים יעברו עכשיו עוד בקרה. שלא יהיו טעויות. ואז אני נפגע בכל מה שקשור לרצף, סדר וארגון. חוסר אוטומטיות זה פתרון הראשון, שיש לו מחיר, קוראים סביבי דברים ואני לא יודע אותם. פתרון שני, לוותר על מנגנוני הבקרה ולקחת סיכונים. ופה נראה את האימפולסיביות, את האנשים שעובדים בלי בקרה. לא עד הסוף חשבו, זה האופס, לא התכוונתי. השלישי, לנסות ולתקן את המצב. איך אנחנו יכולים לתקן מצב? לעורר את המוח. ואני יכול לעורר את המוח בשתי דרכים. או נקודתי, לעורר אזורים במוח שיתנו לי יותר ריכוז. לדוגמה, אם אני מזיז את הידיים והרגליים שלי, הם נמצאים מבחינה מבנה המוח באזורים שמאוד קרובים לאזורים שאחראים על העיבוד השפתי שלנו. ולכן אם אני מזיז ידיים ורגליים, אני שומע את הרב או את ההורה שלי הרבה יותר טוב. אבל אם אני אקח לו את זה, התשובה הראשונה שאני אקבל זה, מה? מה אמרת? כי באותו רגע לקחתם לו את הפתרון. יש עוד פתרון, עוד יותר טוב. למה לעבוד על אזורים קטנים? בואו לעבוד על כל המוח. אמנם ילדים לא למדו רפואה, אבל אם מעלים אדרנלין בדם, גם עולה העוררות המוחית. ויש יותר פעילות מוחית שמאפשרת בקרה. ואנחנו יודעים על שלוש צורות להעלות אדרנלין בדם. צורה אחת, באמצעות חומרים. ושם הם מגיעים לסיגריות, לקופאין, לשוקולדים, לקולה. הם נמשכים לממריצים. עכשיו, מה אנחנו אומרים להם? אתה היפראקטיבי, אסור לך. אנחנו לקחנו להם את הפתרון הכי טוב שהיה להם לעשות. זה לא בריא, אבל משיקולים אחרים. פתרון שני, חיפוש ריגושים והתנסויות מרגשות. לעשות דברים שקצת להציק, להצחיק, לעבור ליד ילד עם הרב דיין. לא אוהב שנוגעים לו בדברים, אני אסובב לו את הבקבוק. כך שהמורה בתלמוד תורה לא ראה כלום, ואני מקבל ממנו שהגה צורחת, למה אתה נוגע לי בדברים? ואז הוא עף החוצה והוא מתחיל לבקר, אבל הרי לא ידעתי לקרוא, עכשיו אתה עושה את העוף החוצה. והנה הוא מצא את עצמו בחוץ. נורא בקלות. הפתרון השלישי זה מוטיבציה. מוטיבציה מעלה אדרנלין, אדרנלין מעלה מוטיבציה. אם אנחנו נותנים לילד כזה אתגר, אדרנלין שלו עולה. תזכרו את זה, כי אני עוד מעט אשתמש בזה. ארבעת הדרכים האלו שאני ציינתי, להיתקע, להיות אימפולסיבי, להעלות היפראקטיביות, או להתחיל לחפש ריגושים ולהעלות אדרנלין בדם,
הם גם הביטויים הקליניים ההתנהגותיים שאנחנו רואים. והספרות מעניקה לנו ארבע רכיבים שמזוהים עם הפרעה קשב. מוסחות, היפראקטיביות, אימפולסיביות, מקצב ביולוגי חריג. מה זה מקצב ביולוגי? השעון הביולוגי שלהם, הוויסות, הרגישות למגע, רגישות לרעש, רגישות לריח, המעברים מהפסקה לשיעור, משיעור להפסקה, מיקיצה להירות. אם יושבים בקהל הורים, הם יודעים שלהיות עם ילד עם הפרעת קשב בבית זה רכבת הרים. לך לישון, תקום בבוקר. לך להתרחץ, עד שהוא נכנס, אי אפשר להוציא אותו. המעברים, זה מקצב ביולוגי. חבר'ה, קצב גבייה. יש להם קפיצות גבייה. מחקרים הראו שהם עושים חום בגילאי 3 חודשים עד 6 שנים בלי סיבה ויראלית ל-24 שעות. ואחרי זה אתם תראו קפיצה התפתחותית. פתאום הוא מתחיל לדבר, פתאום הוא מתחיל לזחול. יש קפיצות, זה לא לינארי. זה נקרא מקצב ביולוגי. אגב, במאמר מוסגר, מכאן המיתוס שהריטלין פוגע בגובה. הריטלין לא פוגע בגובה, הפרעת קשב, יש לה מקצב ביולוגי אחר, אבל אל תדאגו, הורים יקרים, בגיל 30, כולם מגיעים לגובה המטרה. לא נמצא שום עדות לזה, שאנשים שקיבלו או לא קיבלו טיפול תרופתי ואותם סובלים מהפרעת קשב, לא הגיעו לגובה המטרה שהיו אמורים להגיע אליהם. אז, 3 דקות. טוב. המרכיב האחרון, והוא אותו הכי אנחנו רואים, זה ליקוי בתפקודים הניהוליים. מה זה אומר ליקוי בתפקודים הניהוליים? ליקוי בתפקודים הניהוליים זה אומר שההתנהלות שלהם לא יעילה. בכל הנושא של ניהול משימה, ויסות עוצמות, ארגון הראש לקראת המשימה, ארגון סביבה, זיכרון עבודה, כל מיני דברים שמאוד מאוד חשובים ללמידה, אפרופו למידה גמרא, זיכרון עבודה. שמאוד מושפע מהמקצב הביולוגי של הפרעת קשב, הוא אחד המרכיבים בתפקודים ניהוליים, אני אזז לך, זה הפרעת הקשב שלי. אני מתנצל. רואים, לא? זה המרכיב שהכי מפריע ללמוד גמרא, הזיכרון העבודה. ועל זה אפשר לעבוד, ואני חושב שעל זה קראתי את הדברים הנפלאים שכתב הרב זיין, הוא נותן כלים נפלאים, לזיכרון עבודה, לאיך לשפר להם את זיכרון עבודה כדי לשפר להם את הלימוד גמרא, ויש לך כוח על עבודה נפלאה שעשית בעניין הזה. אבחון הוא אבחון רפואי, רק רופא מאבחן קשב, אבל יש לנו בדיקות תומכות החלטה שיכולים לעזור לרופא, הם לא במקום רפוא. טיפול, נרחיב על זה בהרצאה שלי יותר מאוחר, הטיפול הוא טיפול מערכתי, מומלץ על ידי ארגון הבריאות העולמי, הדרכה, כיסוי תרופתי, סימפטומטי בפיקוח רפואי וטיפול תומך לפי הצורך. זה ארגון הבריאות העולמי ממליץ, ואני רוצה שאנחנו נזכור שאנחנו תמיד מטפלים בילד, ואני רוצה שעכשיו נתרכז ב2.5 דקות שנשארו לי, אני לא טוב בחשבון, בשאלות שאני רוצה שאתם תשאלו, כל היום שימו לכם ילד עליהם ותשאלו אותם. ילד, מה מפריע לך? שאתם רואים התנהגות לא נאותה של ילד, תעצרו ברוגע, לא בכעס, אפילו לי זה משהו שערה בדיעבד, שעה אחרי, ילד שלי, מה הפריע לך? מה רצית שיקרה? הילד יגיד לכם, יום יום, אני לא יודע, נהדר, תתבונן חמוד שלי, עכשיו תתבונן, תבין מה מפריע לך, בפעם הבאה, בסימן מוסכם אני אראה לך, מה מפריע לך הילד? שאלה שנייה, אבל אתמול אתה הצלחת באותו דבר, איך עשית את זה? בוא תספר לי, מה עשית? תתלהבו קצת, שיספר לכם איזה כוחות יש לו. לא הכל שחור. יש לו גם כוחות שיכול... לעבוד איתם, אחרי שובין שיש לו כוחות ויש לו בעיה, אני שואל את השאלה השלישית. מה יוצא לך מההתנהגות הזאת שעשית היום? מה יצא לך מזה? השאלה הבאה, מה אתה צריך לעשות על מנת להגיע לתוצאה אחרת, או תוצאה שאתה יותר רוצה להגיע אליה? והכי חשוב לסגור את זה, איך אני יכול לעזור לך לעשות את זה? ואני מסיים עם מסר שאני אומר לילדים שמגיעים אליי,
ילד אתה מושלם, בורא עולם ברא אותך כרצונו, אבל אם אתה, אם זיכה אותי בורא עולם שאתה תגיע אליי, אז אני רוצה לספר לך את ההנחה הבאה שלי. כל מה שאתה עושה זה עניין של הפעלת מיומנויות. תכנון, ביצוע, משוב. זה תפקודי ניהול. כל מה שהצלחת לעשות, עשית את כולם טוב. אם יש משהו שאתה לא מצליח לעשות, משהו מהמשולש הזה לא עובד. התפקיד שלי הוא לעזור לך ללמוד מיומנויות. ואז העבודה שלנו היא עבודה הדרכתית, פסיכו-חינוכית, שגם אם נותנים כיסוי תרופתי, הוא חלק מתוך התערבות. עכשיו אני אומר לכם את זה לא ממגדל השן האקדמי, ולא כי למדתי את זה מספרים. כן, אני עוסק במחקר, ואני כותב, ואני מרצה בכנסים בינלאומיים. אני אומר לכם את זה מהחוויה האישית שלי. והחוויה האישית שלי של אני ידעתי יותר ממחצית מחיי, הגיל 22, שממני לא יצא שום דבר. לא, זה לא נכון, קיבלתי תואר ראשון בכיתה א' עציץ, יושב ליד החלון ומסתכל על השמש. מעבר לזה, ידעתי שלא יצא, אני דיסלקטי, דיסגרפי, עם הפרעת קשב, עם הפרעת קורדינציה. ובר שגיליתי את כל זה, כל כך כעסתי, איך לא גילו את זה? ענו לי תשובה, סבלת בשקט. איך לא עלו את זה? אבל ראו שאני יושב שעות, איך? ואז הגיע לידיי לפני כעשור ספר זניח בארון הספרים היהודים, מסילת ישרים, ממנו הגעתי, אני עומד כמובן בהומור, הגעתי להיגרת הרמב"ן ואמרתי אני לא רוצה לכעוס. ואז אני קיבלתי שזיכה אותי בורא עולם בזכות לעבור את מה שעברתי ולהצליח על מנת שילדים לא יצטרכו לעבור את מה שאני עברתי, כי אני שילמתי מחיר קטנטן. אני את הילדות שלי לא זוכר. אני לא זוכר לא טיולים, לא חוויות במשפחה, לא זוכר. ושמגיע לילד זה המטרה שלי, שהוא לא יחווה את מה שאני עברתי, כי להצליח הוא יכול להצליח, אבל השאלה היא איך ומה המחיר שהוא ישלם בדרך. היום תזכרו את השאלות האלו, כי זה השאלות שאני רוצה שאתם תצאו איתם לאורך כל היום. ולגבי העבודה המערכתית ואיך להסתכל על יתר הדברים, עמיתי המלומדים, בבקשה סליחה שגזלתי מהזמן שלכם. תודה רבה לדוקטור גיל מאור, מנהל מכון דוקטור קשב, חוקר, מרצה ומטפל CBT. עליו אנחנו יכולים להגיד נאה דורש וגם נאה מקיים. והייתה דוגמה פנטסטית לאיך שוברים את תקרת הזכוכית. תודה רבה.